زیر سایه سر کهنسال قصه میگفتم با صدای زلال. پدر بزرگ و مادر بزرگ دلپذیر، قصه عشق و غم دور از هر مسیر. آهی سر بخودم מה זה? איפה אני? איפה אני נמצא? מה זה? פצצות? חייב לרוץ מהר, אוי ואבוי, תוקפים אותי, איראן. הנה, אני משהו בעוף, כן, אני תוקפים אותי, אני חייב לרוץ עם הלפטופ שלי אני ארוץ הביתה, אני אעשה כסף. אני אעשה כסף, מלא כסף אני אעשה, חייב לרוץ, חייב לעבוד, יאללה, איזה דרך הישראלים האלה, ישראלים מארצות הברית, עושים כל הבית שלי חורבה, חורבה, יאללה, אני קופץ, יאללה, זוב, אני קופץ, יאללה, טוב, יאללה, אלוהים יעזור לי, הלך לקעקוע, יעזור לי, אני מתה. הנה אני בא, יאללה יופי, מה זה בקינג? לא משנה, תרתי, אל תעלי, תרתי, לא משנה, אני מרכוב בשבילך, אתה תצא מפה, אתה רוצה לצאת, רוצה את זה? אני גבוהה יותר, זה לא פשוט דבר כזה. הוא אנס, אני אומר לך, הוא אנס, נו זה פרחי הזה, הוא כל הזמן מזיין. זה לא, זה לא יכול, יש לך מגעיל, זה מגעיל, בוא תתפוס אותי, אני הולך לשם, תתפוס אותי. אני אתפוס, איפה הדלת? אני צריך לתפוס אותה ולברוח, הנה הדלת, לברוח הבצע, צריך לברוח, אתה צודק לו בלו, אגדת פרסטורי, בוא תיכנס. היא בשקט. מה זה הדלת הזאת?